שלום, נמצאות איתנו. שלום, איך קוראים לך בבקשה? מאיה. ולך? גל. גל, יפה. מאיה, מה השם משפחה שלך? קופרמן עם שני פעים. עם כמה? שני. למה שניים? כי לא יודעת. ככה זה. אני גרה בזיכרון יעקב. גם אני. איפה? זיכרון יעקב. זיכרון מה? יעקב! יעקב אחרי מי? לא הבנת אותי. אברהמי. לא הבנת. נכון, יש את איך קוראים לו הזה? האיש הזה? הברון הזה? ברון רוטשילד? כן, אז יש לו את הבן יעקב, נכון? כן. אז אומרים זיכרון יעקב, לזכור את יעקב, אז ככה קוראים לזה. הבנתי. זיכרון יעקב. תגידי, מאיה, יש לך מספר טלפון בבית? כן. איזה? 6293561. באיזה כיתה את? באיזה בית ספר? נילי. אחיות? לי? כן. בטח! יש לי אח. איך קוראים לו? תומר. תגידי... שתיים זה תמיד ביחד. די. מאיה, יש לך תחביבים? מה זאת אומרת? גם לי בא. כן, אני כל פעם באה ומציירת. מה עוד את אוהבת לעשות? אני אוהבת לראות טלוויזיה ולהתפנק. נכון, יש חוג? אז אני רוצה להיות מורה לחוג ציור. איזה חוג? ציור?